רגע, טוב, זה עובד, לא משנה שיעבוד. 8 דקות קיבלנו. אוי, יש לי רעיון. מישהו יכול לקחת את עצמך עם הכיסא. יובל, רואים את הסולם. מישהו יכול להכניס אותנו על הכיסא ככה לגרור. אתה בלי הסולם? כאילו אני הסקינה מדען הפיליפינית שהיא... שקט על הסרט שקט ממש. ואקשן. לא סגרה עם עצמה אם זה באג 3 או זה רק 5 עכשיו הפחד מהסקרם מוכרים קצת את ערן ובטח גם בבאג יש משהו חסר די הלקוחות שלנו צמאים, גיגיבים הראש אולי מבין שזאת טעות אבל בשביל הלב כל פעם זה יום העצמאות עוד לא סגרה עם עצמה ועוד מעט שוקולדים אבל הזה תופס לה את כל המקום אין לנו מילים אין לנו מילים בדרך השמיים שלנו הראש אולי מבין שזאת טעות יאללה, תביא עוד שרואים הכל בבא בשביל הלב כל זה יום העצמאות היי, התכוונתי שממש תבואו עם הבידורית כאילו וואלה, זה היה חזק סמטה אותו עם הכיסא ככה גדול יאללה, בואו שוב פה הסמטה. אני אומר שממש תבואו לא, למה בבית? דווקא חושבת שאת זקנה. מי? לבשל אוכל, אני לא חושבת שאני זקנה. שלבשל אוכל. מישהו לא קיבל מסולם. יש לי גם היה לי הרבה זמן לשרוף חיכיתי אנה, נראה לי לקחתי פה עם הסולם. לא, ירין, ירין איתו, ירין מה אני? הנה, ירין ייכנס איתו לא, הבנתי אנחנו צריכים סקרולר אבל. לי. לי, יאללה, בואי לא, מספיק שזה יצא אותנו, אי אפשר אתה כאילו, אתם לי, זה נראה טוב שאת זזה או שנעמוד ונשים את זה? אי אפשר לעשות את זה. איפה גדעון? יאללה, אפשר להתחיל? רגע, אתם משחקים עוד דברים, אני לא מבין אנחנו לא רואים אותם לא רואים? אי אפשר ככה. לא, כי לי מצלם, יש לי מצלם פה נכנס. לי מצלם? רגע, תקשיב, בוא נעשה משהו, נצלם ככה. נצלם ככה, ואז לי לא יכולה, לא צריך לצלם. אוקיי בסדר? אני אצלם ככה. אני אעבור, אני אצלם את יובל. ואז לא צריך את לי, לי יכולה לזה. יאללה. רגע, אוקיי, מישהו צריך להפיק את זה. אני עשיתי. סבבה. נכון. נעביר פה לא, אבל אני רואה אתכם עם המצלמה שאני זז. עופר, אני אקח את זה? אוקיי. עופר, אתה לא יכול להתחבא שם, עופר. למה? כי תסתכל, אני הולך עם המצלמה ככה. לא, אבל אם אנחנו ממש מאחורי הדבר, תראה אותנו? רגע, אנחנו נהיה ככה עם אלה? רגע, שנייה, חכה רגע. רגע, יאללה, רגע, אני לוקח, איך מקליטים פה, עופר? זה מקליט. זה מקליט? יאללה, אפשר אקשן? עופר, זוז טיפה, זה פנימה עופר, זהו, מעולה. יאללה, אקשן!
עוד לא סגרה עם עצמה שבג שלום אופן וכבר זה ייגש עכשיו הפחד מהסגרם מורחים קצת ערן ובטח גם בבית יש משהו חסר שזאת טעות אבל בשביל הלב כל פעם זה יום העצמאות עוד לא סגרה עם עצמה איזה טס ראשון לא מעט שוקולדים כל המקום ויש גם אושוויץ בדרך דקדקים הלקוחות שלנו צמאים דקדקים הראש אולי מבין שזאת טעות אבל בשביל הלב כל רק זה יום העצמאות דקדקים הלקוחות שלנו צמאים דקדקים הראש אולי מבין שזאת טעות אבל בשביל הלב כל רק זה יום העצמאות אז אולי שוב יתחיל או אולי פשוט תקרא לברנע שיקח אחריות ויחליט בשבילו על הכל אלוהים גדול השמיים שלנו צבעים וזקזקים הראש אולי מבין שזאת טעות אבל בשביל הלב כל רק זה יום העצמאות זקזקים על השמיים שלנו צבעים וזקזקים הראש אולי מבין שזאת טעות אבל בשביל הלב כל רק זה יום העצמאות עוד לא סגרה עם עצמה שבא בחלוש וכבר זה בחמש שוב טוב. זה עם כתוביות זה יהיה פיקס.